שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם, היום יש לנו סרטון עדכון, כן, לגבי כמה דברים שאני רוצה לספר לכם, אז קודם כל חברים אני רוצה לספר לכם שאני פותח ערוץ חדש, ערוץ שני. קונים בסין לייב או... או KBS לייב, זה לא משנה, פשוט בערוץ הזה מה שאני הולך לעשות, להעלות שם סרטונים שאני עונה לכם על השאלות שאתם שואלים, שלא כל כך קשורות לקניות באינטרנט עצמם, למשל שאלות כלליות יותר, שאתם, השאלה הכי נפוצה שאתם שואלים אותי, איך אתה מקבל את המוצרים בחינם, וכמה כסף יוצא לך מיוטיוב, כל השאלות בקיצור סביב הכסף כסף כסף, אז נגיד אני הולך להעלות תשובה ארוכה ומסודרת שם, פשוטה, אני אשב באותו כיסא כמו שאני יושב עכשיו, אני אענה לכם על השאלה הזאת בצורה מסודרת וזהו ויעלה את זה. למה אני עושה את זה שם ולא פה? כי פה לא משנה כמה סרטוני עדכון אני מוציא והוצאתי בעבר ואני כבר לא עושה את זה כי כל הסרטונים שהוצאתי בעבר זה פשוט לא עזר אנשים חדשים שבאים או שאנשים סתם לא שמים לב ולא שמים לב לסרטונים האלה אז ככה בן אדם שישאל אותי נגיד שאלה כמה כסף אתה מקבל אה, ביוטיוב אז אני אקח את הלינק של הסרטון ההוא, ישים לו בתגובה, אני אגיד לו בבקשה קח תראה זהו נגמר הסיפור, אני לא אצטרך להתעלם מאותו בן אדם, ואותו בן אדם יקבל את התשובה הכי טובה שאני יכול לתת לו. אוקיי, וסתם אני אדבר שם באמת על דברים שלא כל כך קשורים לערוץ הזה, אני לא רוצה להעלות פה תוכן ספאם ולדבר על כל פיפס ש... שאני חושב עליו שמפריע לי, אני לא רוצה לעלות את זה כאן, אני בשביל זה אפתח ערוץ ייעודי, אני אעלה שם סרטונים פשוטים, בלי עריכה, ככה שאני אשב. ואני אספר על מה אני חושב, זהו, זה עדכון מספר 1, עדכון מספר 2 בקשר לקשבק, אז נכון שאמרתי שאני הולך להעלות סרטון על קשבק סין, זאת אומרת על אתר קשבק שעובד יותר מתמחה באתרים הסינים אבל לצערי אני לא אוכל לעשות את זה, למה? כי אותם אתרים, ממש זה ממש קרה לפני כמה ימים שרציתי להתחיל ולצלם את הסרטון, רוב האתרים שזה רוב האתרים הרוסים, כן נכון שיש שאלה עם תפריט באנגלית אבל זה עדיין אתרים שנמצאים ברוסיה, לא עובדים עם פייפל בגלל המצב הפוליטי בין רוסיה לארה״ב, לא עובדים עם פייפל, לא רלוונטי לכם, אוקיי? אלה שכן, הבודדים שכן עובדים עם פייפל, הם עובדים עם, עם המטבע המקומי של רוסיה, עם הרובל, אוקיי? הם לא עובדים עם שקלים, הם לא עובדים עם דולרים גם כן לא, לא רלוונטי בשבילכם ולכן כרגע אין לי סרטון נוסף שאני יכול להעלות לכם בקשר לקשבק כשאהיה ואני עוקב אחרי הנושא אני ישר יעלה ועדכון שלישי הכי כיפי הכי משמח שאני רוצה לספר לכם שנכון שסיפרתי לכם שאני נמצא במסגרת פרויקט יוטיוב שנקרא החממה של יוטיוב שלקחו 12 ערוצים בארץ והכניסו אותם לסוג של מסגרת סוג של קורס כדי לשפר אותנו כיוצרים כיוטיוברים כדי לעזור לנו להתקדם ביוטיוב אז הודיעו לנו בהפתעה ממש הפתיעו אותנו שאנחנו טסים ללונדון ליוטיוב ספייס זה מתחם ענק של יוטיוב שיש שם אולפנים וקו... וציוד מטורף לצילום סרטונים יש שם מה שאתם לא רוצים אתם מוזמנים פשוט לרשום בגוגל יוטיוב ספייס לונדון יש שם תמונות יש שם הסברים משהו באמת בלתי נתפס באמת לקח לי יומיים לעכל את זה בערוץ של טופ גיק יש שם קטע קצר מהתגובה שלנו כשהודיע לנו שאנחנו טסים אני שם כאילו בכלל ככה יושב ולא מעכל את זה, אז uh, הטיסה בסוף מרץ, אני אעלה משם, זאת אומרת אני, אני אצלם שם כנראה סרטון ארוך, סרטון שיחסה את כל השלושת הימים, כי הבנתי שלא יהיה לנו שם יותר מדי זמן לצלם, ואני אעלה את הוולוג הזה, כן, ככה זה נקרא. אני מניח ולוג לערוץ הראשי. וזהו חבר'ה, זה כל העדכונים שרציתי לספר לכם. תמשיכו לעקוב אחרי הערוץ, אני, אני כמובן אמשיך לעלות פה כרגיל אנבוקסינגים, סקירות, ריכוזי המבצעים תודה רבה לכם לצפייה חברים החברים, ניפגש בסרטון הבא, ביי ביי.